אנחנו כאן בברצלונה, אחרי ההכרזה האלו של LG על סוג המחשבים החדשים, LG G50 טינקיו ו-LG G8 טינקיו. ה-LG G8 שצפוי להגיע לישראל בזמן הקרוב בעצם מתאפיין במראה מאוד דומה ל-G7, כאשר הוא נושא מסך 6.1 אינץ' ברזולוציית Quad HD+, כאשר הוא נראה על פניו מאוד דומה לדור הקודם עם מסך 6.1 אינץ' עם מגרד בקצה. כאשר LG הפעם מוסיפה חיישן נוסף במצלמה מאחור, יש לנו סך הכל 3 חיישנים. הוא כמובן שודרג לסנאפדרגון 855, המעבד החדש של קוואלקום. הוא תומך גם בהיידאק 7.1 ערוצים, כאשר הרמקול החיצוני אמור להיות אפילו טוב יותר, כאשר היא שילבה אותו במסך ומשתמשת בו כסוג של תיבת תעודה. השינוי העיקרי פה אולי מחוות תנועה. LG הוסיף כאן יכולת להפעיל פונקציות שונות בטלפון בלי לגעת בו, כמו לדוגמה להעביר שירים, להגביר או להניח את עוצמת השמע, לבצע כל מיני משימות, להפעיל אפליקציות. אתם יכולים לראות, זה נראה לנו טיפה קצת גימיקי, אנחנו לא יודעים כמה זה באמת שימושי, אבל זה אחד הדברים שהיא רצה איתו כאן לפחות במכשיר הזה. המכשיר השני, ה-V50, הוא בעצם גם כן מאוד מזכיר את ה-G8 לפחות ברמת העיצוב, הוא רק נושא מסך גדול יותר של 6.4 אינץ' ושאר המפרט פחות או יותר נשאר אותו דבר, כולל הסנאפדרגון 855. הייחוד שלו הוא בעיקר התמיכה בדור חמישי, כאשר LG מציגה את היכולות של דור חמישי ומה נותן לנו, אבל כמובן זה פחות רלוונטי לקהל הישראלי שיכול לצפות ולחכות אולי לפחות עד השנה הבאה שנראה משהו בכיוון אצלנו. אבל התוספת העיקרית של ה-V50 זהו כיסוי, כיסוי שמוסיף מסך נוסף, קטן יותר, אשר מאפשר לבצע פעולות במקביל כמו הפעלת יישומים, צפייה בווידאו במסך אחד וגלישה באינטרנט במסך השני, פעולות במצלמה ותפעול נוח יותר, גם אפילו אפשר להשתמש בו כבקר משחקים, כך שאפשר לשחק עם בקר משחקים בחלק התחתון ובחלק העליון לצפות במשחק. אם תשאלו אותנו, גם זה סוג של גימיק, לא גם ברור כמה זה יעלה, זה בטח יהיה לא זול כתוספת. כך או כך, המכשיר הזה כמובן לא רלוונטי לישראל, כאשר אנחנו בעיקר נראה פה את ה-G8. אז עד כאן, מביטן של LG, אנחנו נמשיך ונעדכן.